אנחנו עוברים להרצאה השנייה במושב הזה, הרצאתה של דוקטור חנה כהן פרז. דוקטור פרז חוקרת את תרבות יהודי טוניסיה בעיקר מן ההיבט הנשי. היא מתמקדת בדמויות של נשים קדושות בצפון אפריקה, ופרסמה בנושא זה את ספרה אל רריבה בנתיבי הקדושה בעברית ובצרפתית. כמו כן, הכינה חנה אתר המציג מחקרים ותיעוד על אודות יהודי טוניסיה, ואתם מוזמנים לקחת בו חלק. בהרצאתה היום תדבר דוקטור כהן פרז על קורות אביה כעובד כפייה בטוניסיה בזמן הכיבוש הנאצי, באמצעות ספרו של גסטון גז, ששמענו את הרצאתה של דוקטור טובי עליו, קורבנותינו תחת המגף הגרמני. נושא ההרצאה, עובדים בכפייה בתקופת הכיבוש הנאצי של טוניסיה, כפי שהם משתקפים בספרו של גסטון גז. בבקשה. שלום לכולם, וואו, שלום לכולם. אני שמחה ונרגשת להשתתף יחד איתכם בכנס לציון 80 שנה לשחרור טוניסיה. ואני רוצה להודות בהזדמנות זאת לכל הנפשות הפועלות שהצליחו להביא לידי קיומו של כנס זה, שלדעתי מאוד מאוד חשוב. אני רוצה לספר לכם משהו. לפני 30 שנה בערך, כ-30 שנה, הלכתי לבקר את אמא שלי שחזרה זה עתה מביקורה ראשון בפריז, את משפחתה, והיא חזרה ובאתי לבקר אותה, והיא שמחה, ראתה אותי, שמחה מאוד. אתם רואים את השקית הזאת, אני מחזיקה אותה ככה, היא לוקחת אותי לחדרה, ויה, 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 בואי, בואי. ואני הולכת אחריה, והיא בהתרגשות גדולה מוציאה מהמגירה את השקית הזאת. שקית, היא בת 30 שנה לפחות. ולאט לאט היא אומרת לי, רגארד, רגארד כמו שתרובי, רגארד. J'ai cherché de partout le livre de Paul Guez, 6 mois sous la botte, mais je n'ai pas trouvé. À la fin, j'ai trouvé ce livre. C'est de Gaston Guez, Nos martyrs sous la botte allemande. Ce n'est pas la même chose, mais c'est mieux que rien. C'est l'autre d'avoir avalé Gamtov, c'est Gamtov. אני נולדתי בנאבל, אוקיי? בתוניסיה. ובילדותי כמה שנים אחרי המלחמה, ובילדותי מעולם לא שמעתי מילה ולוחצי מילה על מלחמת העולם השנייה. ופה בישראל, אמא שלי מתרגשת כל כך שמעתי, אבל אז רק נפתח הסכר. אני, הרצאה שלי היום תתמקד בעצם על עובדי הכפייה שבספר הזה, אבל דוקטור טובי עשתה את זה בהרחבה. הנקודה שלי היא נקודת ראות אחרת, יותר אישית שקשורה בזה, וכיצד משתקפים העובדי כפייה האלה בספרו של גסטון גז. אני לא ארחיב על גסטון גז בכלל, אני אכנס ישר לעניין. הוא עשה גם, וקודם כל אני מתייחסת לחלק בצרפתית, אוקיי? ואני רוצה לציין שהיו לו בערך שלוש, היו לו כמה רשימות של פצועים, של הרוגים, ואני אתייחס רק לחלק שהוא ערך את זה והזכירה אותו דוקטור טובי, אבל אני רואה אותו אחרת, שבעצם, רגע, פה זה, אני אתייחס יותר לחלק מאלה שהם, או, מרסי.
אני אתייחס יותר לחלק הזה של הרשימה שהוא ערך בעיניי ועיצב בצורה כזאת שיצרה אצלי אסוציאציה לבית קברות. שימו לב, אתם רואים אמנם תמונה, זה התמונה של אח שלו, אבל הוא השתמש בשלוש שפות כאילו על מצבה. הבחור העלוב בעברית, משמעות הבחור הרווק. אחרי זה השם שלו בעברית, שמעון שלום גז. ובין הסוגריים יש לנו גם שהוא בערבית יהודית, האח של המחבר. והתאריך תירתו בתאריך עברי. אנחנו עוברים לחלק בצרפתית, שמעון הופך להיות סימון. יש לנו גם את זה שהוא אח של המחבר. ומתחת לזה התאריך הלועזי, לא העברי, של תירתו, ולאחר מכן יש לנו תיאור כיצד המקרה שלו קרה, שהוא נפצע מהפצצות בנות הברית, והוא נפצע רק, ורק, וטיפלו בו, ורק אחרי שעתיים הוא לא עמד, כוחו לא עמד והוא נהרג. עכשיו אני עוברת לז'ילבר מזוז, אותו ז'ילבר מזוז שהזכירה ותיארה את כל מה שקרה לו. בחלק הזה אין לנו את אותו דבר, רק שיש לה, אני רוצה להתייחס לשלושת השפות, כי זה חשוב לדעתי. הבחור העלוב, גם הוא ז'ילבר מזוז, עם כל המקרה שתיארה צביה מקודם, הרי שהוא היה רווק, ויש לנו בערבית יהודית כיצד הוא נהרג, אבל במשפט קצר שאומר שהוא נורא. הוא נורא על ידי האויב. אם אני, כן. ואילו בצרפתית יש לנו, לא, סליחה, גם יש עוד דבר שכתוב למעלה, שבעצם הוא הראשון שנהרג ונורא בעיריות על ידי האויב. אני עוברת לצרפתית, אין לנו את שמו בעברית מרדכי, רק ז'ילבר מזוז, ולאחר מכן יש לנו את התיאור בדיוק איפה זה היה, וגם שבעצם הוא נורה על ידי לבורו, זאת אומרת התליינים, הוא כינה את הגרמנים כתליינים. אני מגיעה לשלישי, ויש לנו כאן כותרת אחרת, השם הטוב. הכותרת הזאת, כלומר הכינוי הזה לקורבן הבא, בעצם מציינת שהוא לא רווק אלא היה נשוי. יעקב קיקי, הכינוי שלו היה קיקי. ולאחר מכן יש לנו שוב תאריך עברי, ויש לנו בין הסוגריים מה שלא מופיע בצרפתית בכלל, שהוא השאיר אחריו תינוקת. בעצם כאשר גסטון גז ערך את זה, היה לו חשוב גם להוציא את גם ליצור את הקשר עם הקהל הדובר צרפתית. הוא היה מוהל, הוא היה איש דתי, כמו שאמרה צביה, ובכל זאת הקשר כאן, הוא גם הביע בעצם בצד הקדמה בצרפתית, שהספר הזה בעצם נולד, הרצון שלו להוציא לספר זה להנציח את אחיו. ואחיו היה גם אצלי וגם אצל צביה, שהוא לקח לליבו, וכמה שיותר להעביר את התחושה של הטרגדיה, גם בצרפתית זה מופיע מאוד,
יש לו גם את התיאור שלו, של, של השהות שלו, כי גם הוא היה עובד כפייה. אני רוצה גם לציין שמרבית הקורבנות, השמות והאנשים שמופיעים שם, כל הקורבנות, בערך, אני ספרתי, אני מקווה שלא טעיתי, מתקרב ל-100 אם לא עובר, 100. רוב רובם, בעצם, הם היו תחת הפצצות. הם נהרגו תחת ההפצצות של בנות הברית. ואני חיפשתי, ואני חושבת שמצאתי, לא חושבת, יודעת, שמצאתי, כן, מצאתי שני מקרים שהוא הוא תיאר, הם נהרגו בצורה אחרת, על ידי הגרמנים, לא סתם על ידי הגרמנים, אלא בתאונת דרכים. הראשון הוא בנאבל, יש לנו את הפרטים שלו, אבל אין לנו שום פרט לגבי התאונת דרכים, חוץ מאשר הפרט הקטן, מסעית גרמנית. אוקיי? איך אמרת? מיטה משונה, מעניין. אני מגיעה לאדמו עזריה, שנהרג באותן נסיבות, אני תכף אפרט אותן, כי זה חשוב, רק להזכיר את המחבר, הוא לא סתם רצה לאסוף כמה שיותר ולהנציח כמה שיותר קורבנות, הוא גם השתמש בכל מה שנתון היה בידיו להגיע לרשימות האלה, לאנשים האלה, דרך, הוא פנה לראשי קהילות ולא תמיד נהנה, אבל לפעמים נהנה, והוא אף פנה דרך העיתון וואה ז'ויב, כל יהודי, ופרסם את רצונו להנציח את זכרם של הקורבנות, וכתוצאה מכך הוא קיבל את הפרטים לגבי אדמו עזריה. גם כאן אתם רואים שיש לנו כמו מצבה, הבחור העלוב, אדמו עזריה, היה רווק, ו הוא היה רק בן 24, והוא נפטר 21, אני לא רואה מפה. 21, נכון. הוא נפטר כך וכך תאריך עברי, ופה יש לנו קצת יותר פרטים לגבי אקסידנטה, זאת אומרת תאונת דרכים, פרי דה סידי אחמד, אוקיי? עכשיו, מצורף באותו עמוד, בדיוק באותו עמוד, מצורף המכתב שקיבל גסטון גז מאחיו רובר עזריה, ואני תרגמתי חלק מהם, והחלק שהכי חשוב, כי כל המכתב הוא בצרפתית. מה שאותנו, אותי גם, מעניין, זה החלק של תיאור התאונה שאין לנו אותו בכלל אצל קודמו, אלבר דה אהרון תמם. יש לנו כאן ככה, זה קרה ליד ביזר, הוא עבד שם. עכשיו, בדרך חזרה קרתה תאונה, הנהג, כמו כל נהג גרמני המכבד את עצמו, נסע במהירות מופרזת, ובסיבוב חד, כשהם קרובים לטוניס, קרתה התאונה. הם עפו מהמסעית ונהרגו בו במקום. זה מחבר אותי למה שקרה לאבי, זכרונו לברכה, היה עובד כפייה, הוא נלקח לעבודות כפייה מנאבל, כמו אלבר דה אהרון תמם,
והוא היה אז בן 27, נשוי טרי, השאיר את אשתו בהיריון ויצא יחד עם אחרים כמובן במסעית גרמנית, אותו דבר שהנהג שכיבד את עצמו ונסע במהירות מופרזת עשה תאונה, אפילו לא עצר. הם עמדו במסעית כמו שלוקחים חיות לבית מטבחיים, וכמובן כולם נזרקו בסיבוב אחד, כולם נזרקו החוצה, והוא לא עצר, לא התייחס למה שקורה, לא כלום, המשיך בדהירתו הנהג. וחלק מהאנשים שנזרקו החוצה נפצעו וחלק נהרגו בו במקום, בדיוק כמו אדמו עזריה. אבי היה בקומה במשך חודש וחצי, ולשמחתי ולמזלנו הוא ניצל וחזר לחיים, לא כגורלם אמר של שני אחרים שהבאתי לדוגמה. אוקיי. התמונה הזו ליוותה אותי גם בילדותי, ואני זוכרת שתמיד יוררה סקרנותי, ואני שאלתי לא פעם את אמא שלי, מי זה? זה היה מככב באלבום משפחתי במקום של כבוד, והתשובה הייתה, c'est Lucien, le pauvre, il est mort. זהו. אבל בארץ, אחרי מציאת החוברת, כן, נפתח הסכר, ואז נודו לי כל הפרטים, שבעצם לוסיאן הוא בן דודה של אמי, ושהיא נולדה בסוס, שגם תופסת היום את החלק הכי גדול בכנס שלנו, וכאשר לאחר לידתה אמא נפטרה ואביה ניסה שנית ועבר לעיר נבל, שם נולדתי, וכל משפחתה או מרבית משפחתה נשארה בסוס, שסוס, איך אומרים, היו הפצצות למחביר בסוס. ב-12 לאפריל 1943 יצאה אסתר בדודתה של אמי לקניות בסוס, כן? אני מדברת על סוס, והיא עברה דרך החנות ומפעל של קונפקציה הקטן של בעלה יעקב בוקובזה, זכרונו לברכה, סליחה, יוסף בוקובזה, נכון? כן, טעיתי, סליחה. והיא עברה, היא לקחה את שני ילדיה בעגלה, השאירה את העגלה בחנות, ששם עבד לוסיאן, שהיה כבר בן 20, וכשהיא יצאה, התחילה ללכת לכיוון הקניות שלה, התחילו הפצצות, חזרה בריצה, ואז כאשר היא חזרה כבר פצצה נפלה בדיוק על המקום שהפך להריסות, ובקעו מתוך ההריסות זעקות שבר וגם בכיות של תינוקות. אנשים רצו כדי לנסות לעזור, להציל, אבל כבר אז עמדו שם חיילי האס-אס עם רובים שלופים ומאיימים שמי שמתקרב יורים בו והורגים אותו במקום. הם לא סתם עמדו שם, הם עמדו שם גם ביום וגם בלילה, עד שנדמו כל הקולות. זה הסיפור.
אני, כפי שנאמר, חוקרת תרבות יהדות טוניסיה, אבל מההיבט הנשי, ומתמקדת בחקר נשים וקדושה, בעיקר הקדושות היהודיות בצפון אפריקה. ערכתי מספר מסעות מחקר לטוניסיה, שאחת המטרות הייתה להתחקות אחר ממצאיה של קדושה יהודיה שהועלתה לארץ על ידי מאמיניה, ושעד היום פעם בשנה עולים אליה לרגל להילולה לשני בתי כנסת בישראל, אחד ברמלה והשני בבאר שבע, והיא בערבית לקטר, או במילה ברברית אל גטר, וצרפתית גם זה אל גטר. אוקיי, עכשיו מה אני עכשיו מתעסקת עם המחקר שלי ומספרת לכם את זה? איך זה קשור בכלל למלחמת העולם השנייה? ובכן, זה קשור ועוד איך. אל גטר נמצאת במבואות המדבר, רואים אותה כאן, רואים גם את ההתקדמות של הגרמנים והאיטלקים לקראת אלג'יריה. אני רוצה לספר לכם שבאל גטר המערכה הראשונה חזיתית נגד הגרמנים והאיטלקים קרתה שם, ולא סתם המערכה הראשונה, זה היה הניצחון הראשון, ומאותו מקום הם הלכו ודחקו יותר ויותר עד לניצחון המוחלט נגד האויב. לגבי חשיבות הזיכרון, אמנם זיכרון הוא מבוסס בעיקר על עובדות היסטוריות, אך לא רק, הוא גם מבוסס על זיכרון קולקטיבי וחוויות אישיות שחוו הן דור של מלחמת העולם השנייה והן דורות ההמשך. זיכרון שנחווה וסופר נקלט על ידי הקורא או השומע ומעובד באמצעות תחושה והבנתו עד לעיצוב תודעתו. טוב, אתם רואים יש כאן תאריך, le 16 décembre 1942, 16 דצמבר, סליחה, רגע, אני אחזיר, זהו, 16 דצמבר 1942. כולם בוודאי מכירים את האמונה הזאת שכאשר רך נולד במשפחה הוא מביא ברכה, הוא מביא מזל, הוא מביא המון, רק דברים טובים, חיים חדשים, המון דברים טובים. ו התאריך הזה זה התאריך של לידתה של אחותי הבכורה במשפחה, ובילדותי ידעתי שזה לידתה של אחותי הגדולה, בהחלט הביא המון מזל, ולא רק למשפחה אלא לכל יהודי טוניסיה. טוב, ילדה קטנה, רק שנודעו לי דברים אחרים ונוספים, פניתי לאמא שלי, אני אומרת, איך יכולת בכלל, איך העזת להגיד שאז נגמרה המלחמה, בזכותה נגמרה המלחמה, איך? זה רק התחילה, מדובר על 16 בדצמבר, רק התחילה המלחמה. היא בכלל לא התרגשה ממני, והיא עונה לי, אבל זה נכון. איך זה נכון?
אז היא אומרת לי, תקשיבי, אמריקאים באו, והם ניצחו במלחמה, והם לא נתנו לגרמנים הארורים האלה לבנות את תאי הגז שלהם. אתם מסתכלים עליי, רגע, הבנתם את הרמז? מה זה? הוא מסמן את על פי המשפחה שלי, הוא מסמן את סיומה של המלחמה. מדוע? מדוע? Pourquoi? On peut voir ça comme ça, mais on peut voir ça aussi différemment. Que la guerre n'a duré que 6 mois et qu'ils n'ont pas eu le temps de construire les tas de gaz pour éliminer tous les juifs de Tunisie.